מה את חושבת על יוסף שניידר? הוא בן אדם גדול, יש לו תכונות מדהימות, ואפשר ללמוד ממנו הרבה, ובשביל זה באתי, חלק מהעניין. מה הדבר שהכי למדת ממנו היום? את רוב השאלות כבר שאלתי אותו במשרד, כשישבתי איתו, אז היום באתי רק בשביל לתת לו את הקרדיט הזה, כי מגיע לו. ונהנית. מאוד. אני מכיר את שניידר מזה כמה שנים, וגם את אביב צידון. יש לי המצאות מזה 30 שנה. ונאמר פה ונכון שמאוד מאוד קשה לקדם המצאות בישראל. צריך הרבה מרפקים, ומה ששניידר עושה עם אביב זה למופת. יצא לי להכיר גם את שניידר וגם את אביב סביב פרויקט דומה, שבסוף מטרתו היא דומה, לעזור לממציאים, למחדשים צעירים, ליישם ולהביא למסחור של הפרויקטים שלהם. ואני שמח שבאמת יצאנו להכיר בפרויקט הזה שנקרא Easy Start, כי באמת דרך זה גם נחשפתי לעשייה המאוד מאוד משמעותית הזאת. התרשמתי ממנו מאוד, הוא פשוט בן אדם מדהים לפני ההמצאות ולפני פטנט לפני הכל. כל הכבוד ליוסף שניידר ואביב צידון שארגנו פה הפקה מדהימה. היה גם מלמד אני חושב, ואנשים התחילו סוף סוף להכיר אחד את השני ולדבר בשפה משותפת.